שלום, אני שמח לארח היום את עידן מור. אני עד עכשיו לא יודע אם לקרוא לו עידן מור או גלי וילצ'רסקי. אני נפגשתי איתו פעם ראשונה ב-2013. ארגנו הפגנה מול הבית של יאיר לפיד, שהיה שר האוצר, ובדיוק סיכמתי עם השוטרים שהיו שם, שמי שיש לו רישיון לקנאביס רפואי יוכל לעשן במקום, בתנאי שלא עושים את זה מול השוטרים ושלא משתמשים במגפונים. איך שאני סוגר איתו את העסקה, שמח וטוב לב, אני מסתובב אחורה ואני שומע, יאיר לפיד, נחנקנו. אני ניגש לבחור שהיה לבוש בגלימה אדומה, אותם משקפיים, ואני אומר לו, יש לנו הסכם עם השוטרים, תעשה טובה בלי מגפון. הוא אומר לי, בסדר, אין בעיה, ואיך שאני מסתובב... על מה אתה מתחבר, יאיר לפיד? אז עשית שחטה כמו כולם, בוא החוצה ותמשיך לאשן, כי גם שר האוצר של מדינת ישראל צריך את השחטה שלו בסוף היום. אחר כך... גדי עידן הפכו לחלק בלתי נפרד מהסיפור של המאבק שלנו לצרכי הלגליזציה. אני חושב שבבוא היום יצטרכו לעשות פסל בדמות של גדי בשנקין, בגינה או משהו, אתה יודע, בפוזה כזאת, כי באמת הצלחת אולי יותר מכל אחד אחר להראות כמה מגוחך המצב שהצמח הזה לא חוקי, נכון? נחנקנו כבר גרמן, נחנקנו! הגיע הזמן להתעורר, שרת הבריאות! תתעוררי, יאיר גרמן! כן. אני גם הרמת לי להנחתה קצת, כי הרבה פעמים, בעיקר בזמן האחרון, מדברים איתי על העניין הזה, ואני באמת באמת חשוב לי להגיד שאני לא רוצה ולא צריך שום קרדיט על שום דבר שעשיתי למען המאבק. מגיע לך. לא, לא רוצה ולא צריך, באמת. אני באמת, זה לא משהו שעשיתי או שאני עושה, כדי, לא יודע, להשיג נקודות, או זה בער בי בכל הגוף, במיוחד בתקופה שבה התסריטאי שם שיושב למעלה, אמר לי, בוא נעשה לך איזה טוויסט קטן בעלילה, וצירף אותי גם למאבק של המטופלים בקנאביס. אז פתאום אחרי שנים שאני צועק לגליזציה מתוך מקום של חירות וחופש, וצאו לנו מהחיים, מהאוטונומיה הפרטית שלי, זה הפך להיות מאבק על הבריאות, על החיים, על הנורמליות ועל התפקוד. לך יש רישיון לקנאביס עד כמה שאני זוכר. כן. אנחנו במאבק הזה כל כך הרבה שנים, ומאז שהמאבק של המטופלים בקנאביס בעקבות הרפורמה הגיע לבגץ, אז באמת, אתה יודע, זה לא שאני, אני לא מתנחם בזה שיש הרבה אנשים שהם במצב יותר גרוע ממני, אבל אתה מבין עד כמה המדינה פושעת. פושעת כלפינו. אתה יודע שאני רואה את אותם אנשים עם מקלות הליכה, נכנסים לבגץ ושומעים את השופטים שוב ושוב, מתרשלים בתפקידם ודוחים עוד פעם את הדיון כי זה גדול עליהם. הם אומרים, אנחנו לא יודעים מה לעשות, לא יודעים. יש לך אמון במערכת המשפט? זו שאלה שאני לא מתבייש להודות שהיא די גדולה עליי, אני לא יודע. אני לא יודע, אני חושב שהשופטים, כאילו, הם עושים הרבה דברים שהם חשובים ואמיצים ואחראים, אבל בדבר הזה, אחרי שהייתי בכמה דיונים בבגץ, אתה אומר, בונה, כאילו, הם לא יכולים להציל אותנו. והפוליטיקאים, מהם תבוא הישועה? הפוליטיקאים... שמע, זה באמת, אתה יודע, כאילו, כמה נתחן את זה שאנחנו, אתה יודע, שאנחנו נמצאים באמת בשפל של השפל, שאם פעם עוד הייתה בושה, פעם עוד לפחות איזושהי מכובדות, איזשהו רף מינימלי למה זה חבר כנסת, מה זה מחוקק, מה זה נבחר ציבור. היום, אתה יודע, אתה מסתכל לשם ואתה מתבייש, אתה מתבייש, אתה נגעל, אתה חרד. אבל אם אלה מנהלים את העסק, אז איך העסק יתפקד? אז כנראה שיש אלוהים, כי אחרת אני באמת לא מבין איך זה מתפקד. אתה שמח שאתה לא בכנסת? תיאורטית עם פייגלין יכלת... מאוד. לא היית מסתדר איתם. 5 דקות והיית מגיש התפטרות, אני מתאר לעצמי. לא, היום בפרספקטיבה לאחור אני יכול לספר ש... התקופה הזאת שהשתעשעתי עם העולם הפוליטי... באמת השחירה לי את הנשמה. זה באמת מטונף, מגעיל, אתה
כמה אתה יכול לספוג את האנרגיה הזאת? כמה? כן. אתה אומר, בסדר, אוקיי, אבל אני אכנס לחבית, יש פה חבית של חרה, אבל אני לובש עליי את, ה, את, ה, את, ה, את האפוד המגן, אז אני לא אתלכלך. ולא, זה, אתה לא יכול. אתה מתלכלך, כן. אתה מתלכלך וזה מחלחל. הרגשתי את כל השכלה הזה, וביום של הבחירות, אתה יודע, מלא אנשים שולחים לי הודעות של, תשמע אחי, הפתק שלך לא נמצא, לא, לא נמצא, כן. הוא לא שם. ודיברנו עם הבן אדם, עם האחראי פה על ה... הייתי בכמה מערכות, אני... אז אתה יודע איך זה, שפתאום הפתק לא נמצא, איפה הוא, לא יודעים. מה עכשיו, מה תעשה? תתפוצץ. אז הנה, מה הדבר הזה ביום הבחירות, שהפתק שלי לא נמצא בקלפי, זה גם לא חוקי, וברור לכולנו שלא יקרה עם זה כלום. בדיוק כמו שכשגונבים לך את האוטו, אתה יודע שאם אתה תקשר עכשיו למשטרה ותתלונן, לא יקרה עם זה כלום. לא יקרה. ואני מאוד אוהב את הארץ, מאוד אוהב את המדינה, מאוד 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 מחובר לעם ולישראליות. כן, אנחנו לא נעזוב. למרות שאולי לפעמים אנחנו מיואשים ומדוכאים ונכנסים למראה שחורה, אבל אנחנו לא נעזוב. אני לא חשבתי על לעזוב, אבל חשבתי מאוד ברצינות על איזשהו רילוקיישן שגרירי בגואה. וברגע שהבנתי שכנראה אני לא היה שגריר של גואה מטעם מדינת ישראל, אמרתי, אני באמת רוצה להיות שגריר אזרחי בגואה. החלום שלי היה לפתוח שם הבית לאנשים כמעט פלופים. יש הרבה אנשים מבולבלים בגואה. הצעירים שלנו שהם בגילאים של 20 עד 30, זה המסה. אני מחייך בגלל שאני נזכר בכמה קטעים על גואה שכתבת בספר. בספר, כן. בהודו עם ארוחת בוקר, למשל. כן, אין על ההודים, אה? כן. נכתב, כל מה שכתוב... לגבי הספר, אני מאוד ממליץ. אפשר לרכוש אותו באינטרנט, באתר של גדי, ואפילו... גם מאוד מומלץ, כן. אני צחקתי, והרבה, וכאילו זה הדבר שהכי חשוב בחיים. אין לנו הרבה סיבות לצחוק היום בארץ, וכל מה שעושה קצת טוב. ואחרי שקראתי את הספר, עוד יותר הבנתי בעצם כמה היה... איזה טריפ זה היה, כל הקטע של להפוך לגדי. אוקיי? ומה עכשיו? יש דמות חדשה באופק? כשהבאתי את גדי לעולם, הרעיון הוא לא היה להביא דמות. זה היה רעיון של... ניסוי חברתי אישי כזה אפילו. כן, כן. זה היה... המטרה הייתה הגשמת חלומות באמצעות האלטר איגו שלי. אז הרעיון הוא לא היה תיאטרלי של בא לי להכניס עכשיו דמויות. הרי איך שיצאתי, הרבה אנשים ישבו אותי לאלי ג'י וכאלה, זה לא היה הרעיון. הרעיון היה לתת להשתקפות של הגרסה המקסימלית שלי, לתת לה אור וגידים ולשחרר אחיזה ולתת לה, לגרסה הזאת, לפעול בעולם. והתוצאות של הניסוי היו מרתקות, כאילו, לפחות בשבילי. ואיך זה באמת לחזור הביתה אחרי שאתה בהופעה של גדי? ואתה כאילו, אתה מצליח, איפה אתה ואיפה הדמות? בהתחלה הייתה הפרדה מאוד ברורה, אבל ההפרדה הזאת סרטה אותי, הייתי חוזר הביתה, מוריד מעלי את הדמות, מסתכל על עצמי במראה ונשרט עד עמקי נשמתי, כי הדמות, ושמה הייתה הסריטה, לא החזקתי אותה רק על הבמה או על המסך. לגדי היו חיים משלו, הוא הסתובב במסיבות טבע, הכיר אנשים, הכיר נשים, עשה דברים, חווה חוויות. הוא נתנו לו להיכנס למועדון ולך לא. נכון, נכון. הצחיק אותך או... הצחיק אותי מאוד, לימד אותי המון על איך בני אדם מתנהגים, זה לימד אותי המון על הטבע האנושי. של איך בן אדם מתייחס אליך שנייה אחרי שהוא מתייחס אליך בצורה אחת, הוא מתייחס אליך בצורה אחרת לגמרי, כי כרגע אתה מסמל בשבילו משהו אחר. אתה יודע, כשהיינו ילדים ויצא סופרמן, אתה יודע, אני בתור ילד אמרתי, מה זה החרטה הזה? מה, הוא שם משקפיים ולא מזהים אותו? נו, באמת. ופתאום, שלומי, אני שם משקפיים ולא מזהים אותי. תמיד, אחד הדברים שהיו לי הכי מוזרים בהתחלה, היה ההבנה שכשאני בדמות, אני מדבר אחרת, הכל טיפה יותר נמוך,
ההליכה טיפה אחרת. ובאופן טבעי, כאילו זה לא יכול להיות טבעי כי זה לא טבעי, אבל באופן טבעי השיער ישר מכניס אותך לאיזושהי רוח שטות, לאיזושהי תחושה של חוסר אחריות, של יאללה אני אגיד את זה, מה אכפת לי? חבר'ה, לגליזציה של פסיכדלים, נשבר הזין, עזבו אתכם קנאביס מהקנאביס. העם רוצה אסיד רפואי. מה ההבדל לדעתך בין הקנאביס הרפואי והקנאביס הלא רפואי? מה זה קנאביס רפואי? לא, הקנאביס הוא לא יודע אם הוא רפואי או לא. הוא יודע, הוא צומח, מה הוא יודע? איך שאנחנו מכנים אותו או לא מכנים אותו. הקנאביס בעיניי הוא רפואי לכולם. איזה תועלת רפואית אתה תפיק ממנו, זה הדיבור בינך לבין הצמח. עצם העובדה שאנחנו עם שחי במתח, הקנאביס עשוי להרגיע אותנו טיפה. קצת נחת, קצת להירגע. כמה אפשר להיות עם הסטרס הזה? כמה? ביבי עושה הסכם אין נורמליזציה עם כל כך הרבה מדינות ערב. בוא נעשה כבר, בוא נגמור עם הנורמליזציה של צריכת הקנאביס. בוא נכניס את העניין לדיבור היומיומי, לתרבות היומיומית של חלס. אתה נפגעת לא מזמן בגלל שיש סוחר בטלגרם או בטלגראס עם השם שלך והוא פיזר פליירים? והמשטרה באה אליך או לגדי או למי באה? תשמע, הסיפור הזה מורכב. זה סוחר בטלגראס שמשתמש בדמות, קורא לעצמו גדי וילצ'רסקי, תמונות, גם מחלק ללקוחות שלו מחזיקי מפתחות עם הפרצוף שלי. ופניתי אליו ואמרתי לו, בן אדם, כאילו, מה העניינים? הוא אומר לו, מה לאחי, אני לא רואה את המשטרה, אז אני רואה אותך, לא סופר אותך. והתחיל לפזר פליירים בכל הארץ, ואנשים מתחילים להגיד לי, אחי, תסחור כמה שאתה רוצה, אבל אתה מטנף לנו את הרחובות. זה לא אני, כמה מטומטם אני שאני אפזר פליירים. אם הייתי מוכר, אז הייתי משתמש ב... ואז הגיע כנס מעיריית הרצליה, בדואר רשום, על זה שאני מטנף את רחובות הרצליה. אני אומר להם, אבל זה לא אני. אם הסוחר בטלגרם עם הפרצוף של ראש עיריית הרצליה, הייתם שולחים לראש עיריית הרצליה את הדוח? לא הייתם שולחים. התייעצתי עם עורך דין, הוא אומר לי, דבר ראשון שאתה צריך לעשות, זה ללכת למשטרה ולהגיש תלונה על התחזות, ואז עם זה ללכת לעיריית הרצליה ולבקש שיבטלו את הדוח. אני נכנס למשטרה, בא להגיש תלונה על התחזות, אני בא לא בדמות. ואני אומר לו, זה בן אדם בטלגראס, הוא מתחזה אליי. הוא אומר לי, מה זה אליך? זה גדי וילצ'רסקי. הוא אומר לו, כן, אני גדי. הוא מסתכל עליו, אומר לי, איך אני יודע שאתה זה גדי? אל תשגעו אותי! מה אתה עכשיו, אתה... מה? נו, איך הוכחת, לא? אתה יודע, אני יושב איתו, מראה לו כתבות, מראה לו זה, אתה יודע, כאילו, איזה גשש, מזכיר לי את חנן גולדבלט, איזה תעלומה. אתה יודע, נתן לי את האישור, הלכתי לעיריית הרצליה, אמרו לי, טוב, אנחנו נדון בזה, אנחנו נחזיר לך תשובה. מה זה תדונו בזה? זה לא אני! עזוי. עזוי, ואתה יודע מה, בדיעבד, מה שהיה יכול להיות באמת גאוני, זה אם זה באמת הייתי אני, שכאילו אני מתחזה לעצמי, מפיץ את הפליירים, עושה צעקות של איך אתם לא מתביישים וזה, וזה לא אני, זה היה יכול להיות גאוני באמת, אם באמת הייתי סוחר. זאת אחרת שהיא אתה, אבל לא אתה. כן, פספסתי, אבל שלומי. Never too late. אני מאחל לך שעיריית הרצליה תבטל את הקנס, ושרק יהיה טוב. תודה. תודה שהזמנת אותי, שלומי. תודה על כל מה שעשית ועל כל מה שאתה עושה ועל כל על הכל. חבר'ה, תירשמו לערוץ היוטיוב של עץ החיים. תירשמו, איפה זה? זה יהיה או פה, או כאן, או כאן, או כאן. אני אף פעם לא הייתי טוב בזה, שזה אחר כך זה יתאים לה, אבל זה פה, ממש. סאבסקרייב.